الورده هدي قطفتها عشان اهداء مني لروح ابني. كل احد من الخويرين بو يبدا الدبر اخي اخي اكثر شيء ايش. Dear Madam Vice President, the bereaved Palestinian and Israeli women members of the Parents Circle Families Forum find that International Women's Day is an ideal day to congratulate and to honor you. We would like to share with you a gift and commemorates the loss of our 24 children, sisters, brothers and parents in a conflict which should have ended years ago. קיבלתי את הבן שלי הרוג ביום האישה של הבן הלאומי. סלח נהרג. מאז שהוא נהרג אני לא חוגגת את יום האישה. انا اليوم قطفت هاي الورده من هون لانه ما قدرت اقطفها من عند قبر ابني لانه كثير صعب اشيل شيء من عند قبره وحابه اعطيها كمان لكل ام ثكله فقدت ابنها. We would rather give you a flower than put one on a new grave. رصيتي لكتوب פרח בגן אח אמא אמרה אסור זה מוגן אח זה נראה לי קצת מוזר שברכים אסור וחיילים מותר. אני כתבתי את הברכים מהאנדרטה של הילדים וזה הלבן, זה הלב שלהם הלבן, שהם לא עשו כלום בחיים שלהם, כל מה שרצו לעשות הם לא עשו. انا ليلى الشيخ من بتير بيت لحم. انا ام الشهيد قصي وعضوة في منتدى العائلات الثكلة. انا منى ابو سارة من القدس ام للشهيد خالد ابو سارة. I want to let my twins grow and flourish in a place where there is hope. הפרח שאני בחרתי זה אמנון ותמר, שכתבתי מהקבר של אבא שלי. זה מתחבר גם לתאומים שלי, שיש לי הלל ותמר. ובשבילם בעצם אני עושה את כל העשייה הזאת, את כל הפעולה הזאת. לתת להם איזושהי תקווה במקום הזה. אם הייתי נותנת לקמלה האריס את האלבום, הייתי אומרת לה שזה בעצם סוג של מחווה קטנה. מנשים ישראליות ופלסטיניות. זה אומנם יש כאן 24, 12 ישראליות ו-12 פלסטיניות, אבל אנחנו מדברות בשם ארגון שלם. أنا اليوم بقطفها كرسالة أمل لجميع الأمهات حولين العالم ورسالة سلام. أنا اليوم عضوة في منتدى العائلة الثكرة الفلسطيني الإسرائيلي. حابة كمان هذه الوردة تكون رسالة إنه هذه رسالة سلام ورسالة أمل لحد ما إنه نوقف الألم، نوقف الثكل. ידעתי שאם אני רוצה שיהיו לי ילדים, אני חייבת לעשות משהו שיוכל להביא למקום הזה איזשהו שינוי. כשאתה זורע זרעים, ושבסופו של דבר הם נובטים והם צומחים, זה לא יבוא מפוליטיקאים, זה יבוא רק מלמטה. Every day I learn that empathy means really listening, even if you don't agree. זה בעצם התמצית של כל מה שאנחנו מנסים לעשות בפורום. זה להקשיב לבן אדם, אפילו אם אתה לא מסכים, אבל להקשיב באמפתיה. אני מרגיש זרוק מהחברה, נטוש ולא מוצא בי כוחות. כל הזהויות שניסיתי לבנות ולדבוק בהן התמוססו, קרסו. אני איש השבק, אני שהצלתי אנשים רבים מפיגועים, שלא מפחד מאתגרים וקושי. כל זה היה כלא היה. אז מי אני? מה אני? הם חיים בישראל, למדו עברית באולפן ומחזיקים בתעודות זהות כחולות עם סל קליטה שמוערך בין 2 ל-5 מיליון שקלים למשפחה.
זה לא כמו עולה חדש, זה הרבה יותר מסובך מעולה חדש. אלה משוקמי השבק. כ-2,000 סיינים פלסטינים אשר תרומתם המודיעינית והסכנה לחייהם בשטחים מזכה אותם בחיים חדשים בישראל. אך החיים האלה, כך נראה, רחוקים מאידיליה. עברתי אלימות קשה על ידי המשפחה, ועברתי לגור לשוטט ברחובות מגיל 12 עד גיל 18 בתוך ישראל. החלטתי להצטרף לשבק ומסתערב בלחידת מבוקשים עם דם על הידיים, ובחרתי את הבחירה הזאת משתי סיבות. סיבה אחת, כי נקמה על משהו עברתי שם, וסיבה שנייה, כדי להרגיש שייך לאנשהו. שאני, כתף אל כתף עם מסתערבים בתוך הכפר חוטפים מחבל, בשתיים בלילה, אז אני שם נחשב למלך ישראל. אבל שאתה בארץ ואתה זה, אתה ערבי סוג ב'. סייען משוקם, איזה ראיות יש לו להבטחות שהבטיחו לו או אפילו לקשר שלו עם השבק? נדה. אין שום הוכחות, זה פשוט כל מה שהחתימו אותם זה שמור בשבק, לא נותנים העתקים, פשוט רוב הזמן הם אפילו לא מבינים על מה הם חותמים. חוץ מתאריך לידה הם לא היו מוכנים להכיר בשום עובדה. הסיבה שיש לי שטיח על הקיר זה בגלל שאני דופק את הראש שלי כל יום על הקיר מהעבודה הזו. עיקר הבעיה זה שבאמת אין חוק. זה לא כמו אצל צדל שיש חוק צדל. והגדירו את החבילת השיקום. אין את זה אצל הסיינים של יהודה שומרון ועזה. כעבור 4 שנות פעילות, אודי נחלה במוקטה באשמת שיתוף פעולה עם ישראל. לאחר חודשים של עינויים, הצליח לגנוב מדי סוהר ולהימלט, והגיע לרכז השבק שהפעיל אותו. הרכז יוצא עם 2,500 שקלים, הוא אומר לי, קח את זה, ולכמה ימים עד שנראה מה אנחנו עושים. בינתיים איך תזכיר לך מקום, אכסניה, איפשהו בתל אביב? אומרים לך, אנחנו נסייע לך מפנים משורת הדין, לא חייבים לך כלום. זה מקפיץ אותי כשאני שומע את הביטוי הזה אצלהם. כל הנושא של שיקום זה לפנים משורת הדין. מה, סליחה, לפנים משורת הדין? לשמור לחיים שלי ושל ילדיי זה לפנים משורת הדין? איפה נפלת? ועצם העובדה שהם משתמשים בביטוי הזה כדי לקבל, תסלח לי, כיסוי תחת בבית המשפט, זה אומר שהם לא מבינים מה הם עושים. הסיוע הכספי מהשבק הסתכם בסיוע ב-6,800 שקלים לחודש, עבור מחיה ושכר דירה. אתה בעצם לא עובד כל השנים האלה, לא. נכון? למה? אני סובל מפוסט טראומה מאוד קשה, לא מתבייש להגיד את זה. ואף אחד ב-12 שנה האלה לא זיהה שאתה במצוקה נפשית? זה מערכת גם שלא יודעת לטפל באנשים במצב הזה. היא יודעת, תן וכך, היא לא מבינה בדברים האלה אפילו. מה רכז שבק מבין בפוסט טראומה? עד שהגעתי לסדנה במשרד הביטחון, שרציתי להיכנס אליה, ואז יש שם פוסט טראומת עם חיילים, יהודים. ואז אומרים לי, אתה לא יכול להשתתף בסדנה הזאת, כי יש להם טראומה מערבים, ואתה לא יכול להיות איתם. ואז התחלתי להתלונן, עליתי לערוץ 12 ו-13, תוכניות בוקר וזה, ואז אתה מקבל טלפון מהרכז, בוא לפגישה, הסיוע שלך יורד ל-1,400 שקלים, ושכר דירה 2,500 שקלים. בשנת 2016 הצטמצם שוב הסיוע מהשבק ל-2,500 שקלים בלבד, וב-2020 פסק לחלוטין. מאז אודי מתקיים מקצבת נכות של הביטוח הלאומי ותמיכה ממשרד השיכון. אולם לעתים, גם תמיכה זו אינה ודאית. זכאות היא ל4 שנים, בקושי עבר חצי שנה, ופתאום נעצר, מה הסיבה? אני לא הייתי ממליץ לאף אחד להתעסק איתם. אם הפלסטינאי הזה היה יודע על מפגע, באמת שהייתי רוצה שיחשוף את האיש הזה. המחבל הוא מזיק גם לפלסטינאים וגם ליהודים, אבל לגבי ההצטרפות לשבק, זה חד משמעית לא, זה דבר שהוא לא אמין. בן אדם סיכן את החיים שלו, לפעמים
קרובי משפחה שלו איבדו את החיים שלהם על זה שהוא שיתף פעולה. הייתי רוצה לראות מערכת קצת יותר רגיש. בסולם מאחת עד עשר, כמה השיקום שלך הצליח? השיקום אפס, מבחינת ההצלחה ברור שזה אפס. אכזבתו של אודי מהשיקום הולידה את ספרו האוטוביוגרפי ומשלנו. בזכות הספר בעצם הצלחת לקבל חלק מההכרה הזאת שאתה רוצה במה שעשית. מהאזרחים, לא מהממשלה. איזה תגובות קוראים ערבים נותנים על הספר? מזדעזעים כמובן, והראש נפתח להם יותר שהמצב הוא יותר מורכב ממה שחשבו קודם. שזה בגד בעם שלנו ויצא נגדנו והוא רוצח. התמונה השתנתה להם לגמרי. אודי ואני נמנים על הישראלים המעטים שאיבדו לספר את חוויית שירותם המבצעי ביהודה ושומרון. כך קיווינו להניח לזיכרונות בין הדפים, בחיקו של מישהו אחר. אבל הזיכרון חוקי משלו. ללכת לצד אדם נוסף שלמד זאת על בשרו, היא חוויה בלתי נשכחת. מצטערת שהקדשה בערבית, אני מקווה שזה... למה? זה בסדר גמור. וואי, יפה. תודה רבה רבה לך. אנחנו נותנים 10 עצי זית כאן ו10 עצי זית בבית אומר, ליד חברון. 20 בני אדם ש... מתו במהלך הסכסוך, כל אחד וסיפורו. אנחנו משפחות שכולות, איבדנו את היקרים שלנו, חברנו יחד בפורום משפחות השכולות, למען הפיוס. אני אלהם בחר מבית אומר, ואלת השהיד חאלד בחר. جينا اليوم فعالية زراعة أشجار الزيتون عن بأسماء أبنائنا اللي فقدناهم من الجانب الفلسطيني والإسرائيلي وهي اللي أتمنى أنها تكون رمز للسلام بين الشعوب والشعب الإسرائيلي والفلسطيني ومن هان وتتكبر إن شاء الله بتكون انتهى الصراع ما بيننا ونعيش بأمان כשאני חופר עם המעדר וחופר בו והעצים האלה גדולים, לחפור בור של חצי מטר, אז זה מרגש אותי להיות פה עם הילדים שלי, להיות פה עם אמא שלי, ולספר על אח שלי, על אייל. הוא היה אח שלי, הוא לא היה החייל הגיבור, הוא היה אח שלי. אני גדלתי איתו בחדר ביחד, היינו, ישנו ביחד מיטה ככה, ריש, ראש לראש. הוא קבור לא רחוק מפה. לפני 19 שנים הוא נהרג. אני מחפש תקווה. אני, מי שמבטיח לי מלחמה ועוד מלחמה, אני מאמין לו, זה מאוד קל, זה כאילו להילחם. שלום זה קשה, פיוס זה קשה, אני הייתי צריך לוותר על הרבה דברים אצלי, לקבל שיש חול פלסטיני ויש כיף פלסטיני, זה היה לי מאוד קשה. אני מאוד מקווה שהעצים האלה שניטעו על שמם של 10 ילדים, שנפלו קורבן, לחוסר גמישות מנהיגותית, מתו לשווא. וזה יהיה, זה יישאר לעד, אני מקווה. אני יכולה להגיד עליי, שהטלפון שלי לא מפסיק לצלצל עד 1:00 בלילה, שאמהות רק בוכות לי כל יום בטלפון. אני כל יום מוצאת את עצמי במקום אחר, ביטוח לאומי, הוצאות לפועל, משרד הרווחה. כל יום אני מוצאת את עצמי רבה עם מקום אחר, עם גוף אחר במדינה. לא יהיה בניינים נטושים ואנשים ללא קורת גג, נקודה. שמי אתי חן, כל החיים שלי עבדתי ופרנסתי את עצמי. אני גרה בירושלים, התחתנתי אחרי כמה שנים התגרשתי. והיה לי ילד קטן, בגיל 3, ושלחתי לקבל את הזכויות שלי מהמדינה, כולם סרגו לי את הדלת, כי אמא אחת הורית עם ילד אחת, אין לה זכויות במדינה הזאת. ובגלל זה יצאתי למאבק לדיור ציבורי. הנעד שלה, תעזור כבר! אהב! אורי! דיור! בזכות המעברה, הרבה אמהות חד-הוריות קיבלו את הזכויות שלהם. בהוצאה לפועל,
בביטוח לאומי, במיוחד במשרד השיכון. יש משפחות שהיו גרים באוטו, יש לי משפחות שהיו גרים באוטובוס. ובזכות המאבק שלנו, אנשים גרים בבתים היום. שרף לי הלב לראות אנשים זרוקים ברחוב. לא יכולה לראות שלאנשים אין מה לאכול. אני באה מהמקום הזה שאני כפעילה חברתית נפלתי בקרשים. אם לא הייתי, אני לא יודעת איך אני שורדת. ברוך השם, היום אני על הרגליים. תודה לאל, היום יש לי איפה לישון, אבל הרבה אנשים אין להם בית, אין להם קורת גג. המעברה היא קבוצה שפועלת בשני תחומים. התחום הראשון הוא מאבק פוליטי וחברתי מול השרים ובכנסת להגדלת מלאי הדיור הציבורי כדי שלכל אדם יהיה קורת גג. התחום השני הוא בתחום של מרכז למיצוי זכויות, שבו אנחנו פועלים יחד עם הקליניקה המשפטית של האוניברסיטה העברית למיצוי זכויות של מחוסרי דיור וזכויות בביטוח לאומי וביטול חובות בהוצאה לפועל. יש לנו הרבה הצלחות. הרבה אמהות חד-הוריות קיבלו דירות בזכותנו. ברוב שעזרנו להם, הרבה אמהות חד-הוריות, נגמר להם החובות, הם כבר לא חייבים הרבה כסף להוצאה לפועל, עיקולים, מקבלים את הזכויות שלהם, את הנכויות שלהם, בזכות המאבק שלנו. אני אתי חן, ממייסדות קבוצת המעברה. אני צריכה את התמיכה הכספית שלכם לעזור לי, ולעוד הרבה אמהות חד-הוריות. אחד, להמשיך להילחם בכנסת. שתיים, לעזור שלא יהיה פינויים. שלוש, לא יהיו ילדים ללא קורת גג. ללא תרומתכם, לא נוכל להמשיך בפעילות החשובה הזו. תודה רבה. התכנסנו כאן לכבוד החלטה 1325 של מועצת הביטחון של האו"ם. החלטה 1325 של מועצת הביטחון של האו"ם, שמלאו לה לאחרונה 20 שנה, מבקשת להבטיח השתתפות של נשים ממגוון קהילות בקבלת החלטות ובתהליכי מסע ומתן. אני חושבת שאם יש חצי מהאוכלוסייה שנעדרת, שלא קיימת בשולחנות מקבלי ההחלטות, אז בהכרח ההחלטות נפגעות, בהכרח הן פחות טובות. זכותנו, אנחנו 50% מהציבור, 52%, זכותנו לקבל החלטות ולהביא את הצרכים שלנו, את זווית הראייה שלנו. הקורונה הראתה לנו שמדינות שמנוהלות על ידי נשים מתמודדו טוב יותר עם הקורונה. קבלת ההחלטות הייתה יעילה יותר. ותאמינו לי, כשאני מסתכלת על קבינטים ועל דיונים כלשהם, ממשלתיים ולא ממשלתיים, ואני רואה גוורדיה גברית יושבת אצל חולי גברים, אני רואה איך ההחלטות מתקבלות בצורה מעונבת, חסרת קריאטיב, בנאלית, מקובעת, ואני אומרת, אנחנו חייבות להיות שם. אתם מבינים? אנחנו לא צריכות להוכיח שאנחנו גבר גבר. אנחנו לא צריכות להוכיח שיש לנו ביצים. יש לנו ראש ויש לנו לב, ואנחנו משלבות בין השניים האלה כשאנחנו מקבלות את ההחלטות. ואני מאוד מחזקת את הגברים שהגיעו ומגיעים ועושים ביום יום כדי שהמציאות הזאת תשתנה. ואני כן רוצה להגיד לכם שעליכם מוטלת אחריות יותר כבדה מעלינו, כי יש לכם גישה לאותן מקומות שאפשר להשפיע ולשנות החלטות. כי אנחנו יודעות לקבל החלטות גם לצורך הגעה לשלום וגם בביטחון, ותאמינו לי, הייתי שם. ניהלתי עבור מדינת ישראל מסע ומתן לשלום ושמרתי שם על הביטחון. יש לנו הנהגה גברית שלא רק לא יודעת להביא שלום בינינו לבין שכנינו ושכנותינו, אלא יודעת לסכסך פנימה בינינו. ולא ייתכן שעד היום ב-2020 עדיין סופרים אישה פה, אישה שם, שמגיעה לפורום של קבלת החלטות. עד כאן, לא עוד. אנחנו בינינו, יש את הרופאות ויש את המדעניות ויש את הפוליטיקאיות ויש ויש ויש, וכל זה זה הון אנושי מבוזבז שהמדינה והציבור לא נהנה מהם. עשרות מדינות בעולם מיישמות תוכניות עבודה קונקרטיות לשילוב נשים במנגנוני ההחלטות, לא בגלל שהן רוצות לעשות להיות לצאת נכבדות, כי הן מבינות שההחלטות נכונות יותר בצורה כזאת. If you have women at the negotiation tables, you are more likely to create actually sustainable peace.
כי המטרה של 1325 זה לא שאנחנו גם ניכנס וננהל את המלחמה, ולא שאנחנו גם ניכנס לטנק ונסובב את הצריח, אלא שאנחנו ניכנס לחדרים וניכנס לטנקים ונפסיק אותם מלירות, ונעשה שלום. מהשלום בתוך הבית יהיה שלום כלל עולמי, ממש במחלקתנו, אל תגידו יום יבוא, הביאו את היום. ולשם אנחנו צריכות לשאוף, ואסור לנו לוותר. אנחנו רואים מה עשו דברים עד עכשיו, אנחנו עושה את זה אחרת. ומסוכן, וכבר יצא לי כמה פעמים שכמעט נדרסתי שם עם חברות שלי. לא אכפת להם. הילדים שלנו הם מספרים, הם הולכו לפי שם משפחה, הם הולכים לפי אזור מגורים. בניין המועצה המקומית בית ג'אן. 25 מדרגות חייבים אנשים לעלות בכדי להגיע למחלקת שירותים חברתיים בבית ג'אן. אני חושב על זנות כדבר שצריך להיות חוקי. כך נוצר מצב שהייתי צריכה להוציא אותו בעצם מהמסגרת שהוא מכיר, מהחברים שלו. הכתבות האלו הופקו על ידי עובדים סוציאליים. הן עוסקות בעוני, בקשישים, בהתמכרויות, בנוער בסיכון, בזנות ובתופעות חברתיות נוספות. גם אם הנושאים הללו בחלקם מטופלים על ידי התקשורת, הכתבות שם לא בהכרח מקדמות שינוי או תיקון המצב. סוכני השינוי שבשטח, העובדים הסוציאליים, לא פעם נעדרים מהסיפור התקשורתי ונמצאים מחוץ לאריזה החדשותית והנוצצת שנועדה לקדם רייטינג. העובדים הסוציאליים נמצאים בדרך כלל כצופים בנושא הזה, הם לא פעילים בנושא הזה. מרביתם לא מעורבים בנושא של מדיה, לא מעורבים בהפקה של כתבות קהילתיות. הם מיומנים מאוד בשיטות של עבודה קבוצתית, של עבודה עם יחידים ועבודה קהילתית, אבל הם לא משתמשים במדיה כאמצעי לשינוי חברתי. אמנון, מרצה בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, יזם את הקורס שיווק חברתי ומדיה בעבודה סוציאלית המיועד לעובדים סוציאליים. הקורס עוסק בהיבט של עבודה קהילתית, מנהיגות ושינוי מדיניות, ונוגע לכלל העובדים הסוציאליים. המטרה העיקרית בסופו של דבר היא להקנות לסטודנטים יכולת להפיק בכוחות עצמם כתבה. היום אנחנו בעידן של הפייסבוק, אנשים לא כל כך קוראים. הם רוצים לראות, הם רוצים להתרגש, הם רוצים לשמוע, הם רוצים אקשן. מוסטפה, עובד סוציאלי, הפיק במסגרת הקורס כתבה שעוסקת בתופעת הירי כאות שמחה בחתונות בחברה הערבית. אני רוצה גם להביא את הקול של האוכלוסייה שממנה אני מגיע. להביא כתבות אחרות, לשווק משהו אחר. בכללי, בתור עובדת סוציאלית, זה פשוט לא עלה לי למיינד בכלל העניין של לעבוד עם מצלמות או באמת לצלם את הסיטואציה שאני רואה. זה משהו שפשוט לא הכרתי ולא התנסיתי בו, וכיום אני רואה בו כלי חשוב. המיוחד בקורס הוא שילוב בין גישות לשינוי ושיווק חברתי, יחד עם הפקת כתבות וסרטונים קצרים ויישומם באתרים חברתיים. בכיתה נלמדים שלבים בפיתוח הכתבות, החל מהרעיון, דרך התחקיר, צילום, עריכה ועד בניית אתרים. הסטודנטים מתחלקים לצוותים המכינים כתבות בנושאים של רווחה ושינוי קהילתי, ועומדים לרשותם ציוד צילום, הקלטה ועריכה. אמנון, יחד עם רנה סמן ג'וברן, מתאם את הקורס, מתדרכים סטודנטים גם באופן פרטני. לקראת סיום הקורס, לכל צוות יש כתבה שהכין והיא מוכנה לשידור, להפצה ולדיאלוג באתרים החברתיים. אני חושב שזה מאוד, מאוד חשוב שאני כעובד סוציאלי, שאני בא לצלם עם מיקרופון, עם המצלמה, עם שאלות ברורות, ספציפיות, שולט בחומר, יודע מה נשאל, יודע מה אני הולך לשאול, יודע להתמודד עם השאלות שישאלו. זה מראה על רצינות. היה לנו גם כל מיני התנסויות בזה, זאת אומרת, צילמתי כבר איזושהי כתבה, ואז הצגנו אותה בכיתה ואמרו מה הטעויות, איך עדיף לצלם את זה יותר טוב. דיברו איתנו על איך לצלם, איפה המרואיין צריך לשבת, איפה המרואיין צריך לשבת. שותפה נוספת לקורס היא הטלוויזיה החברתית, שהעבירה חלק מהשיעורים בנושאי צילום ועריכה, והיוותה דוגמה למודל של עיתונות עצמאית
המחוברת בנשמתה לאקטיביזם ולשינוי חברתי. במהלך הקורס הפיקו הסטודנטים מגוון כתבות בתחומי הרווחה והקהילה. עצם זה שהם כל יום חוות התעללות וטראומה וחוסר שליטה מוחלט בחיים שלהם, בגוף שלהם, ברגע שלהם, אומר שהם זקוקות למערכות הגנה. יש פה חינוך חובה ופותחים את הילדים מגיל 3, בואו במערכים כולם חינם, אבל שאין מספיק מבנים, אז רגע, חכו, זה בא לחשבון ילדים. הידע מהשטח, ממקור ראשון, שנמצא בידיהם של העובדים הסוציאליים, היה צריך להפוך אותם למחוזרים על ידי התקשורת בדיווחים חברתיים. הרי נוכחותם כבר הוכיחה כי היא יכולה להעצים היבטים חשובים של מנהיגות ושינוי חברתי. אין ספק שמתן כלים לעובדים סוציאליים כדי שיפיקו בעצמם את הכתבות ללא תיווך של גופי התקשורת ותוך הישענות על הרשתות החברתיות, הוא עצמו שינוי חברתי. חלק מהסטודנטים מציינים בסיום הקורס שהם מעוניינים להמשיך בתהליכים האלה. מתוך הניסיון שלנו, חלק מהסטודנטים אכן עושים שימוש בעבודה שלהם לאחר סיום הקורס. למדתי איך לא לפגוע, למדתי איך לשדר אמפתיה. היו דברים שקצת זרים, אבל היה תענוג להביא את הדברים המאוד זרים ולחדור אותם לעבודה סוציאלית, וכדי שהם באמת ישמשו למטרה של שיווק חברתי, סינגור קהילתי, ולקדם שינויים בחברה. Thank you.